שלום. אהלן. תציג את עצמך בבקשה. קוראים לי שלמה אלזם, ואני תלמיד של מכללת גולדמן. ובאיזה קורסים אתה לומד, שלמה? אני לומד מסלול של 4 שנים נטורופתיה, שכולל בתוכו את הקורסים תזונה, רפואה אלטרנטיבית, עיכוב. אתה באמצע הלימודים כרגע, נכון שלמה? אני באמצע הלימודים. איזה קורסים סיימת עד עכשיו, שלמה? סיימתי תזונה, סיימתי קורס דיקור אוזן מתקדם, התחלתי קורס של רפסולוגיה. מדוע בעצם רפואה משלימה, שלמה? פשוט כי אני חושב שאני מתאים לזה. אחרי שעשיתי ביקור בכמה מכללות, הגעתי למכללה הזאת, בפגישה וייעוץ יחד עם שמעון גולדמן, שהוא מנהל המכללה הזאת. החלטנו שאנחנו נעשה את המסלול שהכי הרבה יתאים לי, ובגישה כל כך חיובית שלו, נרשמתי למכללה, והיום אני מאוד מאוד מרוצה וגאה להיות פה. עד כמה אתה מרוצה מהתוכן של הקורסים של המכללה? יש כאן מרצים מדהימים. כל מרצה מתייחס לתלמיד בהתאם ליכולת הלמידה שלו. הם משקיעים מאמץ אדיר. שלא להגיד שגם שמעון גולדמן משקיע פה מאמץ לכל תלמיד ובנפרד, להתאים לו את הדרך ואת הצורה שהוא יכול להבין ולעבוד הכי טוב שרק אפשר. ויש פה גם קליניקה, אנחנו מקבלים פה מטופלים. ומה קורה בקליניקה בעצם? אנחנו מקבלים מטופלים שהם אמיתיים, אנחנו מקבלים את הביטחון. וזאת הסגולה של המכללה הזאת. הקליניקה. הקליניקה. בתוך הקליניקה אנחנו מקבלים את המטופלים, ויש לנו את כל הגישה עם מיטב האנשים והמרצים שנמצאים כאן. ואנחנו יכולים לעזר בהם בזמן שאנחנו מטפלים, וכמובן עם ההשגחה שלהם אנחנו מביאים תוצאות מאוד מאוד יפות, וזה נותן המון המון כוח להמשיך ללמוד. עד כמה התוכן של הלימודים אתה מיישם את זה בחיים האמיתיים? רוב התוכן שאנחנו לומדים כאן, והם בלי יוצא מן הכלל, וכל שמתעסקים ברפואה אלטרנטיבית מן הסתם, זה המון כלים גם בשביל ליישם את מה שלמדת. אתה מיישם אותם, ואתה יכול להגיע לתוצאות הרבה יותר טובות כשיש לך מגוון כלים ומגוון כלים רחב. בשביל להיות מורפק מן הסתם, אתה צריך המון כלים לטפל. באיזה בעיות עד עכשיו יצא לך לטפל? יש את הכתף קרה, שאנחנו יכולים לתת את התודה שקיבלתי מהגברת שטיפלתי בה, אז אני אציג לכם. זה אושר מאוד מאוד גדול לראות אדם שהוא לא מתפקד, לא חוזר לתפקד, כרגע. מדוע דווקא בחרת במכללת גולדמן? בפגישה שהייתה לי, הלכתי להמון מכללות. עברתי מכללה. ברגע שהגעתי לפה, ומר גולדמן פגש אותי, וישבנו בתוך החדר, והוא שמע את הצרכים שלי, ושמע את העבר שלי, את ההווה שלי ואת העתיד שלי. נתן לי את כל התמיכה ואת העידוד בשביל להתחיל ללמוד. הוא אחריי ומסתכל עליי והוא בודק כל פעם איך התקדמתי וכמה התקדמתי ולמה התקדמתי. המון שיחות, יש לנו שיחות מוטיבציה, שיחות נפש, ממש אישי. וזה לכל תלמיד שכן. האם רפואה משלימה זה משהו שהיה תמיד החלום שלך? תמיד. זה היה משהו שלא יכולתי לממש אותו אף פעם. וכנראה הגיע השעה, אז אנחנו התחלנו לממש את זה. עד כמה אתה מרוצה מהתוכן של המרצים, והאם הקורסים הם קשים? האם כל אחד יכול לעבור קורס כאן? אני אגיד שבגלל המרצים מדהימים קודם כל. זה המרצים, כל אחד זה לא מרצה, זה המרצה. יחס אישי ואינדיבידואלי לכל תלמיד. מעבר לזה, שכל תלמיד יכול לבוא לפה, מכיוון שיש פה התאמה אישית, אז זה לא משנה כאילו מה הצורה והדרך שהוא לומד בה, ועם המעקב שעושים אחריו, הוא יספיק ללמוד והוא ילמד את זה טוב, גם במעשי וגם באימון.
ולסיום, מה תרצה להמליץ לצופים שלנו? שמי שרוצה ללמוד רפואה משלימה וחושב שהוא מתאים לזה, אני מזמין אותו לכאן, הוא מקבל תמיכה מלאה, גם מהמרצים, גם ממנהל המכללה, וגם יישם את מה שהוא לומד. זה ליישם את מה שאתה לומד. אתה לומד היום, מיישם מחר. בואו לפה. תודה רבה שלמה. בבקשה. להתראות.